בא מרד הולך עם המשבח שלו, כן? רב אליעזר פה, רב אליעזר? רב אליעזר פה, שלח. הוא היה בא מרד עם המשבח, המשבח, משמש בחול, הלך איתו ביחדם, ומה יהיה? משמש בחול, חד חד, היי, הלך איתו בא ביחד, והם קיצור, הם הולכים בחוב, והם תראה בגרונה כזה, גמד כזה, הלא קרחת עם שתי קרנה, ראיתו, קירים את זה, אבל אז מה, כן? יש בשדה התעופה, נסעתי לאלת להרצאות, להרצאות חבר, לא נסעתי לאלת ליהנות, נסעתי לאלת להרצאות, כל שבוע יגידו, נמצא שם רב עם ברמודה, לא הייתי עם ברמודה, הייתי עם זה, למרות שכן, למרות שבשדה התעופה מורידים את החליפה, מורידים את זה, אז שמע, אחי, אני בא בתורה, ולא מציל, נשמע, כזה, עוד שחק, חבל, אז מה, בקיצור, לא משנה, אז הגעתי לשם, כשאתה מגיע לשם, אתה רואה, בקיצור, שם, שמו אותו שם, את בן גוריון כזה קטן, פסל שלו כזה, עם שתי הבלוריות שלו, לקהל משהו מפחיד, לא יודע, כאילו, זה ביזיון, נפטר, לשים לו, כאילו, שתי פטריוטים ככה לראש, ואייפון ביד, שמו לו, חבל, או בכף הקלע, שמו לו כאן אייפון, חבל, אז מה, בקיצור, רבותיי, שימו לב טוב, אז מה שלא יהיה, כן? אז פעם אחת הולך עם המשבח שלו ביער, חו ביער, ואז הוא הרים נמלה, הוא אמר, הוא אומר למשבח, אתה רואה את הנמלה? איזה השגחה פרטית יש עליה, איך היא הולכת, ואיך היא ניזונת, ואיך היא חיה, וכולי. אז ראו שסיפור את המשבח הזה, יום אחד הגיע לרבשך, איך שהוא יצא שהגיע לרבשך? אומר, תראה גם בן גוריון, אמר לו, תגיד לי, אתה מתלהם מזה שהוא דיבר עם מונה? למה הוא לא רץ הביתה להניח תפילין? אם הוא רץ, אני אומר, בשגחה פרטית, תודה רבה, שגחה פרטית, למה הוא לא רץ להניח תפילין? רבו ישראל, אמרתי, היה בדרום במרץ שבזבזת התפילין, ואז מספרים שראש הממשלה הנוכחי, שיהיה בעזרת השם אזרחי ישראל, חזרנו בגדול, כן, אז הנוכחי לקח את התפילין ואמר, אזרחי ישראל, התפילין הם לאומים שלנו, זה המסורת שלנו, וזה התוכן שלנו, טוב תניח, זה עוד עניין שלנו. אתה לקח את התפילין, אתה מצחיק, והחרדים, מתלהבים, מה אתה מתלהב, שאני התפילין לחונדון, תגיד, זה לא משנה, תגיד, צריך לדעת פרופורציות, כן, חבל על הזמן. בקיצור, אנשים עשו את זה כבר שאול המלך, צריך להרגע, כן, כולם שלחן רבנן, אני מזכיר את הרב שח עוד פעם, הרב שח אמר, אין הבדל בינינו לבין סאטמר, אותו דבר, אנחנו סאטמר, יש מחלוקת בדרכי המלחמה. אנחנו טוענים שההנחה עושה מצווה, מניחים את הפתק בקלפי, והם טוענים שההדלקה עושה מצווה, שורפים את הכל, את המדינה, זה מחלוקת אם ההנחה עושה מצווה, ההדלקה עושה מצווה, זה המחלוקת וזה פחות או יותר, אפשר ליישב את כל המחלוקות, רבו יסם, קיצור, עד כאן, עד כאן, זה היה מבזק בחירות, גר קטן, ואני מאמין שבאמצע היו עוד כל מיני דברים שקופצים, זה יש לי בעיה, אני לא מצליח לשמור את זה, אני אמרתי, אני לא מתחיל עם זה, אבל אתה יודע, יש לי בעיה, זה בעיה נפשית מגיל קטן, אין מה לעשות, טוב, בקיצור, רבו יסם, בוא נמשיך.